אם יש לנו שני גופים שמתנגשים אחד בשני ואנחנו רוצים לקבל איזשהו מידע לגבי ההתנגשות הזאת, אז עשינו איזשהו טריק מתמטי. איך אנחנו עושים את הטריק המתמטי הזה? אנחנו אומרים שבהתנגשות יש איזשהו כוח, הכוח שהם מפעילים אחד על השני, אנחנו לא יודעים אותו. אנחנו גם לא יודעים כמה זמן הוא נמשך, למעשה אין לנו איך לדעת אותו, ועדיין גם בלי לדעת לא את הכוח ולא את הזמן, אנחנו מצליחים להוציא איזושהי משוואה מכאן. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו אומרים, הכוח שפועל על האדום לפי F שווה MA, אנחנו מקבלים את התאוצה, והכוח כמובן הוא לא ידוע, ולפי חוק הפעולה והתגובה אני אומר את אותו דבר על הגוף הכחול, רק עם מינוס. מכאן אני מבודד. את התאוצות, אני משתמש במשוואת המהירות, כי זה בעצם מה שאני מחפש, מה המהירות של הגופים האלה אחרי הפגיעה, אז אני יודע את משוואת המהירות, מהירות התחלתית ועוד a,t, ואני מציב במשוואת המהירות את הנתונים שלי, את התאוצה a2 ואת התאוצה a1, בסדר? בודדתי פה f חלקי m1 ו-f חלקי m2 בשביל למצוא את התאוצה, ואני... מסדר קצת את המשוואות, מעביר פה M1, מעביר פה M2, ועכשיו יש לי שתי משוואות שאם אני סוכם את מה שקורה כאן בצד ימין, וסוכם כאן את מה שקורה בצד ימין, אז ה-F כפול T נעלם, ובעצם שני הנתונים הבעייתיים שלי, הכוח שאני לא יודע אותו, והזמן שאני לא יודע אותו, שני הנתונים האלה בעצם נופלים מהמשוואה, ואני נשאר עם איזושהי משוואה מאוד מאוד מעניינת, נקראת משוואת שימור אתנה. מה היא בעצם אומרת? היא אומרת, שאם יהיה לי את הנתונים, של הגוף לפני הפגיעה, כלומר יהיה לי את המעשות ויהיה לי את המהירויות לפני הפגיעה, V1 ו-V2, אני יכול לדעת משהו לגבי המהירויות שלהם אחרי הפגיעה. בדרך כלל, בדרך כלל, הנעלמים שלנו או שהם יהיו U1 ו-U2, כלומר יגידו לי באיזה מהירות הגוף, הגופים פגעו וישאלו באיזה מהירויות הגופים יצאו אחרי ההתנגשות, או להפך, יגידו לי מה המהירויות שהם יצאו אחרי ההתנגשות, וישאלו אותי מה הייתה המהירות לפני ההתנגשות. אם אנחנו ננסה לחשוב על איזושהי דוגמה, אז אפשר להגיד שאם למשל אני אה, מסתכל על כביש וחושב איך לבנות אותו, אז אני יכול להגיד אם תהיה איזושהי מכונית במסה M1 ובמהירות V1 שתפגע במכונית אחרת בעלת מסה M2 ו-V2, אז מזה אני יכול לנבא בעצם לאיפה המכוניות האלה יגיעו אחרי ההתנגשות, ואז אני יכול למשל לשים איזשהו אה, מעקה. בסדר? בשביל למנוע, בשביל לעגן משהו בהתנגשות. זה אם אני יודע את המהירויות לפני ומבקשים ממני לנבא מה יקרה אחרי. לפעמים אני יכול גם לקבל את המצב ההפוך. אני מקבל את התוצאה אחרי, נניח שאני מגיע ורואה את התאונה כבר אחרי שהיא קרתה. אני מוצא את המכוניות כבר אחרי הפגיעה, ומזה אני צריך להסיק מה, הייתה, מה היו המהירויות של המכוניות. לפני הפגיעה. אז יש לנו פה שני נעלמים, U1 ו-U2, או V1 ו-V2, יש לנו משוואה אחת, תכף נדבר על מהי המשוואה השנייה, אז בנתונים האלה אנחנו משתמשים בכל פעם כשיש לנו פגיעה של שני גופים, או רתיעה של שני גופים. מה זה רתיעה של שני גופים? גוף שיורה גוף אחר. וטנא הוא איזשהו גודל מתמטי, הוא לא גודל פיזיקלי, כלומר אין לי דרך... לקחת איזשהו מכשיר מדידה ולמדוד מה התנה, זה איזשהו תרגיל מתמטי, איזשהו גודל מתמטי, שבעזרתו אני יכול למצוא נתונים מאוד מעניינים. אז שוב, זאת משוואה אחת, ותכף נדבר על המשוואה השנייה.